שלום לכולם, אני אמיר קרן, אתר מוביליטי פריק. אנחנו כאן בסקירה של מכשיר מרתק שהגיע לידינו. מדובר בטאבלט שמריץ את מערכת ההפעלה Windows 8 בגרסת הפריוויו. מדובר בטאבלט מאוד מאוד יוצא דופן שבעצם ממציא מחדש לטעמי האישי את מושג הטאבלט. הסיבה לזה היא פשוטה, מכיוון שכל המשתמשים שרגילים לעבוד עם אנדרואיד, עם אייפדים, יודעים שהמכשירים עצמם הם מכשירים מדהימים, אבל פחות לעבודה, יותר למשחקים, ומיד אתם גם תבינו למה. אם נסתכל בקצרה על החומרה, מדובר פה במכשיר מסוג סלייט, שבעצם מהווה אב טיפוס קרוב למכשיר הסרפייס, שיצא בעצם לשוק באופן רשמי. נוכל לראות כאן למשל כמה חיבורים מאוד מעניינים, שבדרך כלל אין אותם בטאבלטים. למשל, יש לנו כאן חיבור של מיני HDMI, ובנוסף, חיבור מרתק מכל, יש לנו USB. כמו שאני אדגים עוד מעט, אתם תראו שאני יכול לחבר דיסק און קי סטנדרטי לחלוטין, והוא יעבוד כרגיל, מזוהה לחלוטין, לא צריך שום דבר יוצא דופן. בנוסף לכך, שלא כמו גישת אפל, יש לנו כאן הרחבה לכונן מיקרו SD. כלומר, אני יכול להכניס כאן כל כרטיס מיקרו SD, סטנדרט היום רגיל לחלוטין, ולעבוד איתו בצורה נוחה. בואו נראה את המכשיר בפרטים קצת יותר. אפשר אגב לראות שיש לנו כאן במכשיר הספציפי הזה תושבת, במילה וחצי רק על התושבת. אפשר לראות שהתושבת מאחור יש לה חיבורים. אוקיי? יש לה כאן חיבורים שהם למשל חיבור אתרנט, חיבור HDMI רגיל, חיבור USB נוסף, חיבור לחשמל וכמובן חיבור לרמקולים, כך שממש מדובר בדוקינג סטיישן. אוקיי, אז אני מחבר את הטאבלט לתושבת שלו, התושבת כאן מתחברת בקלות, ואז אני מפעיל אותו מכפתור ההפעלה בצד, כמובן שצריך לדייק כאן, כפתור ההפעלה בצד, ואז אנחנו מפעילים. לפני שאני מעלה את המכשיר עצמו ומפעיל אותו, מן הראוי לציין, כפי שאמרתי קודם, שמדובר במחשב PC לכל דבר ועניין, עם מעבד של קור i5, 4 ג'יגה זיכרון ושאר הרכיבים כמקובל בכל מחשב PC, בתוספת חיבורי בלוטות, Wi-Fi, GPS וכל הדברים הרגילים מעבר למחשב PC רגיל. אני מפעיל את המחשב, שימו לב, עם מצב כבוי לחלוטין, זמן העלייה של המכשיר עומד על רמות של סביב בדרך כלל 10 שניות. הנה כאן הוא מתחיל לעלות, והנה כרגע הוא כבר מוכן. לפני שאני אעבוד איתו עם שאר הפרטים, שימו לב לעוד נקודה מעניינת. כרגע העליתי אותו ממצב שהוא כבוי לחלוטין, אבל אם אני למשל מחבר אותו, כי הייתי צריך כרגע ללכת, המכשיר כרגע כבוי, אגב לא מחובר לשום מקור חשמל. אם אני רוצה להפעיל אותו מחדש, לחיצה על כפתור ההפעלה, שימו לב, זהו, המכשיר בעצם מוכן לפעולה, אני כרגע רק צריך לגלול את המסך והוא מוכן. זה בעצם מסך הכניסה של הווינדאוס 8, מגיעים לכאן, אמורים לזהות משתמש במידה ויש רצון לכך, והנה המכשיר בעצם מוכן. בואו נראה בעצם במה מדובר. המכשיר עצמו הוא מכשיר, לפי שאני מיד אציג, היברידי. היברידי זה אומר שמשתמשים שירצו לעבוד אותו כטאבלט באופן מוחלט, כמו באנדרואיד או כמו באייפד, יוכלו לעשות כן מבלי לגעת בממשק ווינדוס הרגיל. לעומת זאת, משתמשים שירצו לעבוד בממשק הרגיל של ווינדוס 8, יוכלו לעשות כן ללא ממשק המטרו. בואו נתרכז ראשית בממשק המטרו. ממשק המטרו של מייקרוסופט, שאנחנו כרגע רואים אותו, הוא בעצם ממשק שבו כל אחד מהקוביות הללו מייצג את תוכנה מסוימת. הנקודה המעניינת שלא מדובר בעוד אייקון. עכשיו עוד פעם, למשל באנדרואיד יש איזשהו דרך לעבוד עם אייקונים ויש דרך של ווידג'טים, אייפדים רק אייקונים. כאן הם בעצם לקחו את זה ביחד, כי בעצם יש אייקונים שהם אייקונים, או כלומר קיצורי דרך לתוכנות, אבל חלק מהקיצורי דרך שיש כאן הם בעצם לייב אייקונס. שימו לב שבעצם הדברים כאן הם משתנים. זה יכול להיות תמונות, זה יכול להיות למשל סרטון הוידאו שצפיתי בו, וגם אני אתן לכם לצפות בו בקרוב, מוזיקה, עדכונים שקשורים לדואר אלקטרוני, עדכונים מיומן הפגישות, ועוד ועוד ועוד. כאשר ככל שאני מדפדף כאן בעצם, שימו לב שאני גם יכול לקבוע את הגדלים של האייקונים, והדברים כאן משתנים. אז אם למשל, אני רוצה לראות מה עשיתי לאחרונה במשחק מאוד מאוד חשוב, כגון הבאבל סטאר, אז הנה ההישג שלי לאחרונה היה 51 כוכבים, דבר שהוא מאוד מאוד כמובן חשוב לדעת בו, יחד עם עדכונים מהנסדק, כמובן באותה רמת חשיבות מן הסתם. כאשר אני בעצם מדפדף בממשק ואני רוצה להיכנס ליישום מסוים, כל מה שאני צריך כמובן לעשות באופן די הגיוני זה פשוט לגעת בו. וכך למשל, אם אני רוצה לקרוא מיילים
או לקרוא כל דבר אחר. אם אני אקרא למשל מיילים, נתתי כאן נגיעה במייל, שימו לב שהיישום עולה בצורה די מהירה, אני יכול כאן לעיין במיילים, לנהל פה אגב גם כמה חשבונות, ואז בצורה פשוטה למדי, אני יכול כאן ללחוץ על המיילים ולעבור בין אחד לשני. שימו לב שאם אני רוצה לחזור, אני יכול לחזור כאן, ללחוץ כאן על כפתור ההום. הכפתור ההום מעביר אותי מיד חזרה לממשק המטרו, ואז אני יכול להחליט מה היעד הבא שלי, אני יכול להיכנס כאן ליומן פגישות שלי. אתם יכולים לראות אגב שהתגובות של המכשיר הזה הן פנטסטיות, כמצופה ממכשיר שמריץ קור i5, אתם רואים, התגובות הן בזמן אפס. ואם אני רוצה גם לעבור בין יישומים, שימו לב, אני פשוט מריץ מהצד, זה בעצם התפריט, התחליף ל-Alt-Tab, במעבר בין היישומים עצמו. אז זה היה בעצם למשל כניסה למיילים. אם אני רוצה להיכנס למשל לתמונות, אני לוחץ כאן בעצם על היישום של התמונות, ואז בעצם שימו לב שה-Windows 8 מסדר בעצם את התמונות לפי נושאים, למשל, יישומים, תמונות, סליחה, מה-SkyDrive של מייקרוסופט, תמונות מהפייסבוק, תמונות מספריית התמונות, ככה שאני בעצם יכול לעיין בצורה די קלה, פה בעצם אין תמונות, יש תמונות, שימו לב גם כאן, שימו לב לנוחיות, כשהוא מגיב מאוד מאוד יפה, אני רוצה להיכנס לתמונה, להתמקד בה, לוחץ עליה, לצאת ממנה באופן די הגיוני, קל ופשוט לעבוד עם יישום התמונות. נושא של גלישה באינטרנט. נושא של גלישה באינטרנט גם נושא שהוא עובד מאוד ידידותי. ממשק המטרו מצויד בדפדפן בגרסה 10, הנה אקספלורר, אני מריץ את האקספלורר, ואז אם אני רוצה להיכנס לאתר מסוים, שימו לב למשל, אם אני רוצה לעבוד עם אתר גלובס, מדובר באתר גלובס האמיתי, לא ביישום של גלובס. זה ההבדל הגדול בינו לבין רוב האחרים. עכשיו, אם אני, יש לי אתרים נוספים פתוחים, אני פשוט מוריד אותם כאן מלמעלה, בצורה די פשוטה. ואז למשל, אם אני רוצה לעבור לאתר אחר, הנה הוא קורא אתר אחר, כולל רענון בעצם, ואני קורא כאן את הדברים ככל שאני רוצה. אם אני רוצה לעבור לעוד אתר, כמו וואלטק למשל, אז גם כאן לחיצה קלה והוא נמצא באתר המתאים, כולל ריפרש, עבודה וכל דבר אחר. רוצה להקטין את היישום, פשוט עושה את הפעולה הזאת, והנה היישום הוקטן בקלילות רבה. דבר אחד נוסף מאוד מעניין לראות, מעבר לדברים הללו, זה הנושא של האפליקציות. כל מי שבעצם מתקין אפליקציות, יודע שלהתקין אפליקציות בווינדוס, אתה זקוק להורדה באיזה ספרייה ועוד שאלות מהסוג הזה שהן די מיותרות. מה שבעולם ה-iOS, בעולם האפל, ובעולם של אפל ובעולם האנדרואיד, הם הפך להיות מיותר. שימו לב מה בעצם הפתרון של מייקרוסופט. יש לנו כאן בעצם את הסטור, שזה בעצם חנות היישומים של המרקט. אני לוחץ על הסטור, ולאחר הטעינה והתחברות ובדיקה של מה מצב, אני מגיע כאן לממשק אל הסטור. לטעמי ממשק יפהפה, הוא הממשק המוצלח מכל החנויות תוכנות האחרות, כאשר שימו לב שזה מסודר לפי קטגוריות כגון משחקים, סושיאל, אנטרטיימנט, פוטו וכן הלאה. כאשר אם אני רוצה לראות למשל מה היישומים כרגע מאוד פופולריים, למשל אני יכול לחוץ על טופ פרי, תנו לי לנחש שבקרוב אנחנו נראה את טופ פייד, אבל הנה אני מקבל כאן רשימה של יישומים עם כל מיני הגדרות שונות לגביהם, כמו למשל המחיר שלהם, מן סתם כרגע זה הכל פרי, או כל פרט אחר. ואם אני רוצה להתקין יישום מסוים, הדבר הוא הכי קל שיכול להיות. אני לוחץ על היישום, לאחר שאני לוחץ על היישום, אני מקבל כאן את כל פרטי המידע במסך עם פרטים יוצאים מן הכלל, כגון הפרטים עליו, במקרה הם פשוט לא שמו פרטים. יש לי פה את כפתור ה-install, ואז בעצם התוכנה תותקן ללא כל שאלות נוספות. לאחר שהתוכנה מותקנת, אני בעצם רואה אותה כאן מופיעה ברשימת היישומים. אחת התוכנות החשובות ביותר למשל, תוכנת הפרוט נינג'ה, העובד מאוד על בנותיי. אני מעלה כאן את היישום, מספר שניות והוא עלה, ואז אפשר פה לשחק, כאוות נפשנו. ואפשר פה לחתוך פירות ככל שאנחנו רק רוצים. אז זאת בעצם ההתקנה, שימו לב, לא נדרש שום ידע מיוחד. עד לכאן, שימו לב, לא ראינו בעצם Windows, ראינו טאבלט לכל דבר ולכל עניין. אלא, שבסופו של יום גם מדובר בכלי עבודה, ואז אני יכול כאן ללחוץ על הדסקטופ, ולקבל את שולחן העבודה המוכר לכולנו מעולם ה-Windows, בשינוי אחד קטנטן, שימו לב לפינה השמאלית תחתונה מה חסר. כפתור הסטארט. הסטארט הוא בתכלס. נמצא בגרירה מצד ימין, או בהחלקה יותר נכון מצד ימין, הנה כפתור הסטארט, שבעצם זה ממשק המטרו.
וזו בעצם מערכת ההפעלה ההיברידית. כלומר, שימו לב שעד הרגע זה עבדנו בממשק המטרו, והחלק הנוסף הוא לעבוד בדסקטופ כרגיל. הווי אומר, אם אני רוצה להתקין תוכנות, למשל תוכנה כמו גוגל ארת, תוכנת המתחרים הגדולים, או כל יישום אחר, אני יכול להוריד, אני יכול להתקין, אני יכול לבצע כל דבר כאוות נפשי. אחת הדוגמאות המאוד מרתקות להסתכל עליהן, שבחרתי להראות לכם אותם, זה האופיס החדש. האופיס החדש שמייקרוסופט הוציאה גרסת פריביו שלו, אופיס 2013, הנה הוא מותקן כאן. שימו לב שמדובר בגרסה מלאה של האופיס ולא גרסה שקוראת קבצים או יודעת לאבד אותם או כל מיני קומבינות כמו שאני מכנה זאת. אם אני רוצה לעבוד עם פאורפוינט, נותן פה לחיצה על פאורפוינט, הנה עולה כאן פאורפוינט אמיתי, גרסה שכל אחד יכול להוריד אותה, אני רוצה להתחיל לעבוד על מצגת חדשה, נותן כאן לחיצה, הנה יש לי פה מקלדת, מי שאגב חושש לגבי התאימות לעניין העברית, יש כמובן כבר היום תאימות מלאה בעברית, הכל עובד בצורה מצוינת, אז כך שהנה יש לי כאן פאורפוינט, הממשק אגב באנגלית כי זה מה שמייקרוסופט נכון היום שחררה, אבל זה לא מעבר לכך. אם אני רוצה להפעיל באותה מידה למשל את היישומים האחרים, למשל רוצה להפעיל את וורד, אני יכול להפעיל את אאוטלוק כמובן, וואן נוט וכל שאר היישומים. עכשיו, שילוב מאוד מעניין לראות את זה ברמה העסקית, שימו לב לדבר הבא. אני לוקח כאן דיסק און קי, מחבר אותו בעצם לשקע USB של המכשיר עצמו או בתושבת, אחד מהשניים לבחירתי, ואני מעלה איתו בעצם, מעלה קבצים דרכו באופן די רגיל. שימו לב, חיברתי את הדיסק און קי, הנה הופיע לי כאן הודעה שהוא מוכן, כרגיל מי שמכיר את העבודה בווינדוס יודע שתמיד ההודעה הזאת מופיעה לגבי דיסק און קי, לחצתי עליו כאן, ואז הנה אני מקבל פה את רשימת הקבצים. אני אכנס כאן לתיקייה, ואם אני רוצה עכשיו להעלות איזשהו יישום מסוים, אגב אני כמובן יכול פה להגדיל את האייקונים לנוחיותי כדי שיהיה לי יותר קל לעבוד איתם, נותן כאן לחיצה על מצגת פאורפוינט, מתוך הרצאה למשל שלי, שימו לב שאני יכול לעבור בין השקפים, התמיכה כאן היא פשוט מושלמת, פלוס חיבור HDMI, אין לי שום בעיה לעבור לכל דבר שאני רק רוצה, אני יכול לעבור פה בין החלקים השונים של המצגת, אין לי שום בעיה. רוצה לצאת מכאן, שימו לב שיש לי כאן את שורת המשימות הרגיל. אותו כנל, וורד. אני יכול כאן לדפדף, יכול לעשות כאן זום אין, זום אאוט, שימו לב עם האצבעות, וזה היופי של מסך המגע, מה שפעם אני צריך, או במצב אחר, אני צריך למצוא לכך כל מיני פתרונות, וזה עובד אחרת. נקודה מאוד חשובה לא פחות, נושא של נגינת סרטים, אם יש לי סרט, מה אני בעצם עושה איתו? אז לשם כך הכנתי לכם כאן הדגמה קטנטנה של אחת מההופעות היותר אהובות עליי, שלמה ארצי, אז הנה נתתי לכאן לחיצה, שימו לב זה יושב על הדיסק און קי, הנה כאן, יש כאן קובץ AVI, סטנדרטי לחלוטין, עם ההופעה של שלמה ארצי, אתם יכולים לראות שהתגובות כאן מצוינות, אז שימו לב, אני העליתי כאן את ההופעה של שלמה ארצי, שימו לב שזה מריץ, אני יכול לעבור בין קטעים בצורה יחסית די יפה, עצירה זהירה לפעמים, לפעמים זה גם עובד חלק לגמרי, כך אני יכול לעבור פה לראות. אגב, הפורמט הוא 4-3, זה פשוט הפורמט של הסרט עצמו, לא קשור למסך עצמו, אני מניח שהתאמות קלות יפתרו גם את זה. אם אני רוצה לעבור ליישומים אחרים, כרגיל, מהצד, אני יכול לפתוח אותם בכלילות רבה. אם כן, הרצת סרטים, הפעלה של מוזיקה, תמונות, כל דבר נעשה כאן בקלות רבה למדי, אם כן, זהו בעצם ממשק המטרו, זה הטאבלט. אם אני אסכם ואומר, בהתאם גם הדברים שגם כתבתי, מדובר במכשיר עם פוטנציאל מרתק, אני מאוד מקווה שמייקרוסופט תשכיל להוציא את המכשיר הזה במחיר תחרותי. אני למשל לא השתמשתי באייפד, לא מצאתי לנכון לרכוש את האייפד כי הוא יותר מכשיר למשחקים בעיניי ופחות היה חשוב לי, אבל מכשיר כזה, מי שראה את ההדגמות של הסרפס פלוס מקלדת והתושבת שהיא מובנית בעצם המכשיר, יכולה בהחלט להוות את הדור הבא של הטאבלטים ובהחלט זה יכול להוות מכשיר מרתק. יש בהחלט למה לצפות, במחיר מתאים אין לי ספק שזה בעצם הטאבלט הראשון שלי, מה שחיכיתי הרבה זמן למכשיר שהיא מסוגל לעשות הכל. תודה רבה ולהתראות בסקירות הבאות.